Yeshiva World. Hashem aleinu hatah. Hatanu tzureinu sebachlanu yotzreinu. Shema Israel, Adonai Eloheinu, Adonai Echad. Shema Israel, Adonai Eloheinu, Adonai Echad. Adonai hu ha-Elohim, Adonai hu ha-Elohim. אראלה מעלה אומרים אדוני אלוהינו נעירי סגולה עונים ואומרים אדוני אלוהינו גלגלי מעלה אומרים אדוני אלוהינו נעירי סגולה עונים ואומרים אדוני המוני מעלה אומרים אדוני אדוני ישראל וצרת המוגנותם עונים ואומרים אדוני הוא האלוהים אדוני הוא האלוהים אדוני מלך אדוני מלך אדוני Adonai Malach, Adonai Imloch, Leolam Ba'ed. Adonai Melech, Adonai Malach, Adonai Imloch, Leolam Ba'ed. Beterem she'akim v'arakim nimtahu. עד לא מאורות זרחו בארץ כמרטיב לב שמיים כעשן נמלחו ועד לא עשה ארץ ומכי לא יצורים עלי ארצות ידכם בזבור צימא ארבע תפוצות